מבקש רגע אחד שקט. קהל נכבד, אני כמובן בהתרגשות הערב. לחגית וגיא, אתם נשואים יקיריי. מזל טוב. ברצוני לברך אתכם היום מצד ההורים המשותפים וכל יתר המשפחות וכל הנוכחים כאן. ורוצה אני להגיד לכם, זוג הצעיר, סבא שלכם, שתצליחו בחיים המשותפים ושתחיו בהרמוניה, וזה החשוב, ושתבנו ביתכם כפי שאתם רוצים. מברך שיהיה לכם הרבה סבלנות ואורך רוח. אנחנו רוצים שיהיה לכם טוב, וככה זה יהיה. ברצוני עוד להוסיף שפטנו בשלום בארצנו, ככה שתוכלו לבנות את ביתכם במדינת ישראל. אבקש מכם שאתם תקבלו את ברכותינו הלבביות ביותר מאיתנו, ונגיד את המילה המסורתית אמן. לחיים מסבא שלכם בנימין. גיא. תודה רבה. אני רוצה לנצל את המעמד שאתם יושבים ועוד טרם הריקודים הסוערים שעוד צפויים לנו. אני רוצה להזמין לפה זוג חברים טובים שבעצם באשמתם כל הקהל המכובד הזה נמצא פה. לפני כ10 חודשים הם הגו רעיון וחשבו שאולי חגית, חברה שלה, ואני החבר שלו, יכול להיות שזה יכול להתאים. שכנעו פה, שכנעו שם, לחצו פה, לחצו שם, ובסוף אנחנו הסרבנים הסכמנו להיפגש, ואת התוצאות אז אתם רואים פה היום. אני רוצה להזמין לפה את